הקלטו לי בהשם, השם יעזור. כך התחיל סוף השבוע הראשון אחרי כניסתן לתוקף של המגבלות החדשות והמחמירות. גם היום רחובות הערים היו שוממים יחסית, כך גם המרכולים. עכשיו נחמד לפחות בקופות שצריך פחות לחכות, אבל זה מאוד מוזר. גם בסופר זה נראה סביר, להסתובב בעיר זה פשוט חוויה הזויה להלאה. קצת עצוב, זאת הסיטואציה, אבל צריך לקחת אוויר ולהבין שזה מה שזה בינתיים. אני חושבת שזקני השבט לא זוכרים מראה כזה. שהוא כזה כמה שנים קיים, למעלה מ-140 שנה, לא היה פעם אחת שהוא נסגר. התמונות שראינו רק לפני שבועיים של נהירה לרשתות המזון כרגע לא חוזרות על עצמן, למרות חג הפסח הקרב ובא. אנחנו היינו אמורים להיות בפסח עכשיו בברזיל, אני ברזילאית. ואין משפחה עכשיו, רק אני והבן זוג שלי, וזה מה שיש. אנחנו כבר שבוע וחצי לא יוצאים מהבית, רק לקניות, לא תפילות, לא לימודים, שום דבר. נדמה שמרבית הישראלים מפנימים את ההנחיות החדשות, שומרים מרחק ומנסים להישאר בבית ככל האפשר, ועדיין יש שמנסים לעשות קצת שמח. הנה כך זה נראה הבוקר בקריית שמונה. בינתיים המשטרה ממשיכה בהסברה לציבור ובמידת הצורך באכיפה, תוך שהיא נעזרת בתמונת מצב ממעוף הציפור. בשבוע האחרון אנחנו רואים שמערך הכתב"ם עובד במגוון תפקידים מצפון לדרום, בעיקר בתחום פיזור האנשים מהים, מהפארקים, מהגנים הציבוריים. אנחנו מעלים כתב"מים, קורזים לאנשים. בצל החשש מהחלטה אפשרית על הסגר מלא ולמרות מזג האוויר היפה, כרגע מסתמן שהישראלים ימשיכו לציית להנחיות ולהישאר בבית.